הבנו שזוכה בכדור. מסירה טובה עכשיו לפפדופולוס, מכניס מצוין את גדיר, אין כאן נבדל, וגדיר עושה 2-2. כמה פשוט עושה את זה סכנין, כמה פשוט. ההגנה של מכבי חיפה עוד פעם לא מגיבה טוב, מגיבה באיטיות. גם אוהד לויט יכל לסגור קצת יותר טוב את הכדור הזה, אבל בסופו של דבר 2-2, ו-2-2 אומר שנכון לעכשיו, בדקה 48, זו סכנין שנמצאת בשלב חצי גמר גביע הטוטו.